שלום וברכה, ציבור יקר. אנחנו כהכנה לחג הפסח לומדים עוד סימנים בשולחן ערוך. היום בסייעתא דשמיא נלמד סימן נוסף תף למד דלת. דיני הנוהגים תקף אחר הבדיקה ובו דלת סעיפים. איזה דברים ומה צריכים לעשות מיד אחר בדיקת חמץ בליל י"ד. אומר מרן, אחר הבדיקה יהיה נזהר בחמץ שמשאר לעצמו, כדי שלא יצטרך בדיקה אחרת. כגון אם יתלנו עכבר בפניו או אם יחסר לחמו, כגון שניח 10 כיכרות וימצא 9, אבל בסתם שלא יודע אם חסר ממנו אם לאו, לא. כלומר, אומר מרן דבר מאוד ברור, סיימנו את בדיקת חמץ, כל אדם נשאר לו באיזה מקום כיכר לחם, נגיד השארתי 10 פיתות, עכשיו יכול לבוא עכבר ויקח איזה פיתה אחת. בוא נגיד היום אנחנו גרים בעידן מודרני, בבתים, בבניינים, ומה יכול להיות? יבוא ילד, ייקח פיתה, ויתחיל לפזר בבית. לכן עלינו באמת לשמור שמירה עליונה על החמץ שנותר בלילה אחר הבדיקה עד למחרת השריפה, צריך לשמור מפני הילדים, או במקום שיש עכברים כמו באותה תקופה. ואם קפה עליו כלי ולא מצאו, אדם שם על כל החמץ שנותר, נגיד היום סגרתי את הארון, עד אני שמתי עליו איזה סיר, וחסר לי שם לדוגמה פיתה אחת מתוך 10 פיתות, אין צריך לבדוק שוודאי אדם נטלו לקח. כלומר, אל תגיד שאם עכשיו חסר לך, יבוא איזה עכבר ולקח, כי אם שמת כלי, עכבר לא יכול להרים כלי, אלא ודאי שאחד מבני הבית קם באחד ושכח. לקח יכפה עליו כלי, או יתלנו באוויר, או ינחנו בטבע מקום שאין עכבר יכול לבוא. היום הכי פשוט יש לך ארון, סוגר את הדלת, או שם עליו סיר, או סוגר אותו, סגירה הרמטית שאין חשש שבוא עכבר או מישהו ייגע בחמץ ויפזר אותו בבית, ואז חלילה אדם צריך לעשות בדיקה נוספת. סעיף ב' אחר הבדיקה, מיד בלילה יבטלנו. מה זה ביטול? אדם אומר נוסח, מה נוסח? ויאמר, כל חמירה דהיתה ברשותי, דלא חזיתה ודלא ביארתה, לבטל ולהבק ההפרד דהרה. אדם אומר כל חמירה, מה זה חמירה? כל חמץ שנמצא ברשותי, שלא ראיתי ושלא ביארתי, יהיה כמו הפקר, כמו שהאפר בארץ הוא הפקר, ככה זה יהיה הפקר, וגם אם חלילה ימצא בפסח, זה לא דבר שהוא שלי. כאן צריך להבין איך הביטול מועיל. האם כי עצם המילה חדל נתנו כוח לומר בטל ומבוטל וזה יתבטל, או כזה הפקר, ואז הפקר לא של האדם הפרטי, ואז הכל באמת הופקר. ולכן הלשון של ההפקר מועיל לבטל את החמץ, שהרי מה שיש לי כעת כאן בקופסה, יש לי כאן לחם שאני רוצה לאכול אותו במשך הלילה אחר הבדיקה, ובבוקר אני לא רוצה לבטל את זה, כי אני הרי אוכל את זה, אלא אני מבטל מה שלא ראיתי ונמצא ברשות שלי. ואומר הרמה, ויאמר הביטול בלשון שמבין, ואם אמרו בלשון הקודש, כל חמירה כולל חמץ ושעור, אבל בשאר לשונות צריך להזכיר כל אחד בפני עצמו. לכן, תראו בלשונות רבותינו הגאונים, יש כל מיני לשונות, איך אדם אומר את הביטול, באיזה תיבה לכאן, או השמטת תיבה, בכל מקום, בזמנם כולם היו מבינים ארמית, היום שלא כולם מבינים ארמית, אפשר לומר את הלשון הארמית, אבל שאדם יאמר בשפה שהוא מבין, כי אם אדם לא מבין, מה יעזור כל הביטולים? דבר שאדם לא מבין, זה כמו שאדם ילך לעורך דין, מדבר איתו בשפה שעורך דין לא מבין. והסוף הוא אומר, כן, עורך דין, תראה, שילמתי לו. יש, תשלם, זה טוב, אבל אם הוא מבין מה שאתה אומר, אז יש תוצאה נכונה. ולכן אם אדם לא מבין את השפה, אז אדם צריך לומר, כל החמץ ושאו וכל מה שנמצא בתוך ביתי. סעיף, ועוד דבר מסיים מרן, וטוב לחזור ולבטלו פעם אחרת ביום 14, סוף שעה חמישית, קודם שתגיע השעה השישית. שמשתגיע השעה השישית נאסר, ואין מידו לבטלו. אז גם בלילה, כמו שהזכרנו, הרי אדם אוכל, בבוקר אדם בא לשרוף את החמץ, קודם השעה השישית, הרי יש, עד אז הרי מותר, יש לנו, תראו, בלוחות שנה יש זמן אכילה, ויש גם זמן שאסור בהנאה, בכל מקום, קודם השעה השישית, אדם מבטל הכל, למה? כשמה נותר לאדם עוד חמץ במקומות שאדם קנה. בוא נגיד דוגמה,
אדם בלילה אמר שהוא עשה את הלשון הביטול בשפה שהוא מבין. הלך לסופר, קנה עוד הרבה חמץ. הלשון הביאור שהוא ביאר לא יעזור למה שהוא קנה לאחר מכן, ולכן בבוקר יחזור ויבטל כל החמץ שנמצא ברשותו. אבל אם הגיע כבר שעת שישית, שעשו כבר בענה, לא יעזור לומר שאדם מבטל, מה מבטל? כבר יש איסור גמור שישאר חמץ ברשותו. ואין לבטלו ביום אלא לאחר ששרף החמץ, כדי לקיים מצוות שריפה בחמץ שלו. שימו לב, יש עצת של חז"ל, גם בלילה שאנחנו מבטלים, משאירים את החמץ, שאותו לא מבטלים מה שנשאר בשקית, אחרי ששרפתי לקיים מצווה לבאר החמץ ברשותי, עד אני אומר על מה שעוד נותר, אולי באיזה מקום שהוא, איזה פירור או באיזה מקום, עד אני אומר תוספת על זה לשון ביטול. ואומר מרן בסעיף ג' בביטול היום יאמר, דחזיתה ודלא חזיתה, דביערתה ודלא ביערתה. שימו לב ללשון של היום. אני אומר שאני מבטא כמובן מה שברשותי ושלא ברשותי. מה שראיתי ולא ראיתי, שמה כמו שהזכרנו, מצד הרע נוסף. יש כאן תוספת. אני אומר, דביערתה ודלא ביערתה. איך אתה אומר כזה לשון? הנה, עכשיו אני מבאר, עכשיו אני שורף את החמץ. אתם יודעים, מי שיודע, לא תמיד הכל נשרף החמץ, שעוברים הילדים מוסיפים שם כל מיני דברים. יכול להיות שישאר שם אפילו כיכר אחד כזית, כזית שלמה, והיא לא נשרפה. אז אני אומר, גם מה שנותר ולא נשרף, גם את זה אני מבטל ביטול גמור. ואומר לנו מרן בסעיף ד' שלוחו יכול לבטל. וכשמבטל שליח, צריך שיאמר, חמצו של פלוני יהיה בטל. כאן חשוב לדעת, פעמים שיש אנשים מבוגרים, יש אנשים חולים, שלא תדעו, ואדם מבוגר לא יכול לעשות בדיקה. אומר לבן שלו, אומר לאיזה אחד שעושה לו, מטפל בו, אתה תעשה את כל הבדיקה. הוא יכול לעשות את הבדיקה, אין שום בעיה. אגב, הוא יכול גם לברך. למה? הוא מברך, הוא מסתכל מה שמונח על השולחן לידו, והשליח מפשיר את הבדיקה. אבל לגבי הלשון של הלבטל, כאן צריך לדעת, בלשון של הביטול, על הבעל הבית לומר. אם הוא לא יכול לומר, או שהוא כבר, אתם יודעים, עד מי שעושה את הממונה על הבית, נקרא לזה, אז הוא יאמר את הלשון של הביטול. או יש כאלה אנשי עסקים, יש להם דירה במרוקו, יש להם דירה באמריקה, ודירה בארץ ישראל. הוא לא יכול להיות בכל המקומות האלה, אז לכתחיל האדם צריך לומר לשון הביטול. אין לו ראש, הוא לא נכנס למה קיים בכל בית ובית, על אותם אנשים, בדיעבד השליח, גם יכול לומר לשון הביטול. שימו לב, ועוד אומר מרן, אם אין האיש בביתו, יבטל במקום שהוא, אדם לא נמצא במרוקו, באמריקה, בארץ ישראל, אז כאן אני יכול לומר לשון הביטול, ומועיל גם לבית שיש לי במרוקו, וגם לבית שיצא באמריקה, בכל מקום. ואם אינו עושה, כן? טוב שתבטל אשתו. אני כאן אוסיף, לפעמים קורא שיש אדם עסוק, יש לו איזה תפקיד, הוא לא, יש לו תפקיד שהוא לא יכול עכשיו להתפנות לדברים האלה. צריך לדעת כאן שתי נקודות. אם הבעל לא יכול לשרוף בבוקר, יש לו עבודה, הוא חייב להיות במשהו מאוד מאוד דחוף. חייב את הרופא, הוא הולך לצבא, אני לא יודע איזה תפקיד שמוטל עליו, מטעם העירייה וכדומה. אז אשתו של האדם יכולה גם לשרוף את החמץ. זה לא חובה גמורה. לדוגמה, היה אחד התקשר אליי, הוא אומר, אותו זמן שריפה, הוא עדיין לא התפלל שחרית, לא קרה, הוא אומר, אני לא יודע אם אני אספיק או לא אספיק, תלך תתפלל, זה החיוב במיין, תרוץ מהר, אבל זה אישה, יכולה גם לשרוף את החמץ, במקום שאבל, לא יכול לשרוף, ולכן גם לעניין לבאר, לומר את הנוסח, אם האישה יודעת שבעלה לא יכול לומר, או שהוא עם הארץ ולא מבין את ההלכות, או שאין לו עיסוק, או שהוא תרוץ ושכח מהדבר, אז האישה יכולה לומר, לשון, לשון הביטול, כמובן בשפה שכל אדם מבין, ברוכים תהיו.